כמו שאתם ודאי רואים, אנחנו חיים בחברה רמאים ושקרנים וגנבים, גם מכיוונים שלא חשבתם עליהם, ולכן באיזשהו שלב אמרתי, טוב, אני חייב לעשות איזה סרטון, או 2 או 3 או 4 או 5 ביום, כדי שזה יהיה מתואם עם התיאור של מה שאנשים סביבי מנסים להגיד עליי. תשמע, היו סיטואציות. הבית קפה הגלגלים הזה שמוכרים שם, לא יודע, כל מיני מוצרים, באותו יום ועדה מחוץ לבית שלי שהפריע לי הריחות של בעלי חיים, החיות המתות, ואז כשהדבר הזה עלה בפני איזשהו דיון, נמסר לא קיים דבר כזה. לאחר מכן הם באמת עברו עם הקרוון גלגלים שלהם ופתחו את השווארמה פלאפל הזה ליד איך קוראים לזה? באזור אחר. בקיצור, אז יצא כאילו fuck, nobody believe me, וזה לא נורמלי. למה? כי לא ציידתי, לא צילמתי, אוקיי, תקחו משהו מהסרטון הזה ותנסו לתעד נפגשים כאלה ואחרים עם החוק.